שלום, שמי פרופסור טליה מירון שץ, ואני הולכת לדבר איתכם היום על משהו שהחיים שלכם תלויים בו. אני חוקרת קבלת החלטות רפואיות, זה נושא שנהיה מאוד פופולרי עם הקורונה, אבל האמת היא שכולנו מקבלים החלטות רפואיות, כל הזמן, וכולנו עושים את זה בצורה שמאוד דומה לאיך שאנחנו מתנהלים עם הקורונה, גם כשאנחנו מתנהלים עם דברים אחרים. לפני שנדבר על רפואה, נדבר על איך אנחנו חושבים. אנחנו חושבים בשתי צורות. יש לנו בראש סיסטם 1, שהיא מהירה, היא אינטואיטיבית, היא לא מתאמצת, והיא מביאה אותנו למסקנות מהירות, לא תמיד מדויקות. יש לנו גם את סיסטם 2, היא איטית, היא מחושבת, היא מתבססת על הרבה נתונים, ואנחנו הרבה פעמים מתעצלים להשתמש בה. עכשיו בואו נראה איך זה עובד עם הבריאות שלנו. ניקח שני אנשים צעירים, בריאים ויפים, שי הבן ושי הבת, כמו כל הסטודנטים שלנו בקריאה האקדמית אונו, הם חכמים ויש להם מוטיבציה והם רוצים להיות בריאים והכל מעולה. אבל מה? הם לא תמיד עושים את כל מה שהם צריכים כדי להיות בריאים. למה? כי כשהם לא עושים מספיק ספורט, או כשהם שותים קצת יותר מדי אלכוהול, או כשהם מעשנים, הם לא מרגישים שמשהו קורה להם. מתי הם ירגישו את זה? הם ירגישו את זה אחר כך, הם ירגישו את זה בעוד כמה שנים, ואז הם יצטרכו למחוק את ההשפעות של כל מה שהם עשו. אני יודעת את זה כי לפני יותר מ-10 שנים בניתי משהו שהצגנו במליאת האום על מחלות כרוניות, שבו ניסינו לתת לאנשים עכשיו, כמו ראי, ששי הבן ושי הבת יסתכלו בראי הזה ויגידו, וואלה, אנחנו לא עושים את כל מה שאנחנו צריכים בשביל הבריאות שלנו, גם אם כשאנחנו מסתכלים בראי האמיתי שיש לנו, אנחנו נראים לעצמנו מאוד מאוד צעירים, בריאים, יפים ומוכשרים. למה צריך את זה? אתם יכולים לשאול אותי רגע, אבל הרי הם רוצים להיות בריאים, נכון? התשובה היא כן, אבל המוטיבציה שלנו זה משהו שצריך לעורר אותו ומשהו שצריך להפעיל אותו ולעשות את זה כל הזמן. 50% מהאנשים לא לוקחים תרופות. זה המון. 50% מהאנשים לא לוקחים תרופות. אני לא מדברת על דברים שאולי הם רואים אותם כשוליים, אני מדברת למשל על אנשים שחולים בדיכאון ומפסיקים לקחת את התרופה שלהם, כי הם חושבים שהם כבר לא צריכים אותה, טעות, שהם ירגישו אותה מאוד חזק ובצורה לא סימפטית, כמה זמן אחרי שהם יפסיקו. אני מדברת על אנשים שעברו השתלת כליה. זה באמת רציני. לא כדאי להפסיק את התרופות, ובכל זאת חלקם מפסיקים. למה? כי הם לא מרגישים את זה, הם עדיין לא מרגישים את זה, הם לא משתמשים בסיסטם 2, הם לא חושבים מה זה עושה לי, משתמשים בסיסטם 1 ואומרים, כל סבבה, למה לי לקחת תרופות? אני מדברת על אנשים שחולים בפרפור פרוזדורים. עכשיו, אם תחשבו על זה, פרפור פרוזדורים, מחלה מאוד משונה. מה זה הפרפור פרוזדורים? זה נשמע כאילו יש פרפרים בפרוזדורים, כאילו מישהו לא ניקה אבק. זאת מחלה שפוגעת בלב. אם לא תיקח תרופות, יהיה לך שבץ. לא כדאי. ומה חולים אומרים לרופאים שלהם במקרים האלה? עזוב, דוקטור, אני לא אקח תרופות, אתה תטפל בי אם משהו ישתבש. עכשיו, מה זה משהו ישתבש? יהיה לך שבץ, לא כדאי להגיע לשם. אז מה קורה? קורה שאנחנו לא מרגישים את התוצאות השליליות של מה שיכול לקרות לנו, ולכן אנחנו מתעלמים מהתוצאה השלילית הזאת, מתעלמים מהשבץ, מתעלמים מהדיכאון, מתעלמים מכל הדברים שיכולים לקרות לנו, אם לא באמת נטפל בעצמנו, ואומרים, יאללה, יהיה בסדר. ככה, ממש, או ליתר דיוק ככה, עם היד של סיסטם 1. מתי עוד אנחנו עושים את זה, ומתי עוד אני רואה את זה? אני רואה את זה כשאנחנו מסתכלים על הסתברויות. הסתברויות זה דבר שטיפלתי בו הרבה וחקרתי אותו הרבה, כי הסתברות זה דבר שכל הזמן מציגים לך אותו, כשנותנים לך מידע רפואי. בואו אני אציג לכם הסתברות, ותראו כמה היא לא אינטואיטיבית וכמה היא לא נכנסת לנו לראש. נגיד שאתם מנהלים מדינה, ונגיד שאומרים לכם, יקרה משהו ל-0.04% מהאנשים במדינה שלכם. מה תעשו עכשיו? 0.04%, מי בכלל מבין את זה? רוב הסיכויים שתעשו עם היד ככה, זה שטויות. אני לא מבין את זה, הסיסטם 1 שלי לא קולט את זה, אני מסתכל על האחוז הזה ואומר, זה כזה קטן שזה בעצם כלום ואני פשוט אתעלם. אז המדינה שאתם עומדים בראשה, אם במקרה היא ארצות הברית ואם במקרה יש בה 350 מיליון אנשים, האחוז הפיצקלה הזניח הקטן שכזה שאתם לא מצליחים לתפוס 0.04%, 140,000 מתים. וזה מספר המתים עד עכשיו, בארצות הברית, מקורונה. מאחוז קטן,
זניח, שטותי, שאנחנו לא מצליחים לתפוס אותו עד שהוא מתנפל עלינו. בשתי מילים, זה הסיפור של רפואה מונעת. זה הסיפור של למה אנחנו צריכים לטפל בעצמנו לפני שנראה את הבעיה בעיניים, כי אנחנו לא באמת רוצים לראות את הבעיה בעיניים. חוויתי את זה עם הקורונה, כשדיברתי עליה בתחילת פברואר, ואמרתי דברים שנשמעו מאוד קיצוניים, כמו מי שחולה צריך להיות בבידוד וגם חייבים לחייב אותו, ומי שחוזר מחול צריך לבדוק אותו כדי לא סתם ככה לפתוח את השערים לכל אחד. ומקבלי ההחלטות לא הקשיבו לי, לא בגלל שזאת אני, אלא כי הם לא ראו את הבעיה בעיניים. הסיסטם וואן שלהם אמר, שטויות, מה זה הקורונה? זה אין פה כלום. ועד שכבר היה משהו שהם יכלו לראות ולהבין ולתפוס ולהתמודד איתו, כולנו יודעים מה קרה. זה לא נחמד שזה קורה במדינה, זה גם לא נחמד שזה קורה לנו בגוף שלנו. אז כשאנחנו כבר מרגישים את הבעיה בגוף שלנו, חבר'ה, זה מאוחר. היינו צריכים לחשוב על זה קודם, לחשוב על זה עם הסיסטם 2 שלנו, לחשוב, להבין, להתאמץ, לפני שאנחנו מרגישים. אני רוצה לדבר על עוד משהו שקורה לנו לא בשכל, אלא הרבה יותר בלב, וזה אמון. לפני כמה שנים עשיתי מחקר על איזושהי הזהרה של מנהל התרופות והתזונה בארצות הברית נתן להורים לא להשתמש באיזושהי תרופה נגד שיעול לילדים מתחת לגיל שנתיים. שאלנו מה גורם להורים להישמע להזהרה הזאת. התשובה הייתה אמון, במי? ברופא שלהם. לא בחברת התרופות ולא בממשלה ולא באף אחד מהגורמים האלה, ברופא. ברופאה, בבן אדם שאיתו יש לי קשר אישי, קשר ישיר, מישהו שאני מכירה, מישהו שאני יודעת שאכפת לו ממני, מישהו ששומר עליי, ואם הוא אומר לי, תליה, אל תתני את זה לילדים שלך, אני אומרת, בסדר דוקטור, אני מקשיבה לך, אני מקשיבה לך, אני אעשה את זה. מה קורה כשמי שעומד מולנו זה לא הרופא הרופאה שלי? זה איזשהו קובע מדיניות, זה יכול להיות נשיא ארצות הברית, שפתאום חושב שכמה מצוין יהיה אם אנחנו נשתה אקונומיקה והיא תוציא מאיתנו את כל הקורונה, זה יכול להיות מקבלי החלטות אצלנו במדינה, שלפעמים אומרים דברים שאנחנו כן או לא מסכימים איתם, ולא תמיד מקבלים נימוקים למה הם נאמרו לנו. אני כותבת ספר על קבלת החלטות רפואיות. הוא יצא בבייסיק בוקס בארצות הברית, ואני מקווה שגם בארץ. וקוראים לו, Your life depends on it. החיים שלך, חיים שלך, תלויים בזה. וגם שלי. אז בין אם אני מאמינה למי שאומר לי משהו או לא, בין אני מבינה את הרציונל מאחורי זה או לא, אני צריכה להשתמש בסיסטם 1 שלי, לראות איך אני מרגישה ואיך אני חווה את הדברים, וגם בסיסטם 2 שלי, כי אני רוצה להיות חכמה. ולהתנהל מול הבריאות שלי לא כשכבר נהיה רע, אלא לפני כן, כשטוב. אנשים עושים את זה, ואנשים עוזרים לעצמם בכל מיני דרכים. יש חולים בפרפור פרוזדורים שלוקחים כל יום תרופה במשך 20 שנה. והם לא חוו שבץ והם לא חוו התקף לב, והם לוקחים את הכדור כל בוקר, והם אומרים לעצמם, עכשיו מנעתי מעצמי שבץ, כל הכבוד לי. הם נותנים לעצמם. את הסימן הנחמד הזה, את הסיסטם 1 הזה, את הדבר הרגשי הזה. הם נותנים אותו לעצמם, גם אם אף אחד אחר לא נותן להם. אז זה מה שאני מציעה לך ולך ולך ולכולנו לעשות, לשמור על הבריאות שלנו, כי your life depends on it.